אחים ואחיות יקרים, עם ישראל, בנים אתם להשם אלוקים, קדוש ברוך הוא, אוהבנו, באהבת אב, בנים, שמעו נא, קחו הדברים אל הלב, חזקו ואמצו לבבכם, כל המייחלים לאדוני. אנו עוברים תקופה שעליה דיברו חז"ל והנביאים, אך יש תקווה בסיומה של תקופה לא פשוטה זו. ושבו בנים לגבולם, וגדולה הגאולה האחרונה יותר מהראשונה. שימו לב, אחים ואחיות יקרים, עם ישראל יוצא ממצרים לאחר 10 מכות שקיבלו המצרים, הרשעים והנבלים. יוצא לחירות עולם. והנה אחרי שהם מהלכים במדבר, מהלך שלושה ימים, שלושת ימים, באים שני רשעים ומספרים לפרעה כי העם ברח ממצרים. ולא מתכוון לשוב, כפי שהבטיח משה רבנו עליו השלום, שלושת ימים נלך במדבר ונזבחה להשם אלוקינו. לוקח פרעה את פרשיו, את חילותיו, ומתחיל לדלוק אחר בני ישראל. והנה, עם ישראל רואים מרחוק ענני אבק של סוסי המצרים שרודפים אחריהם להשמידם. וכפי שמספרת התורה, וכפי שמובא במדרשים הקדושים, מסביבם חיות רעות, מאחוריהם המצרים, ומלפניהם הים הגדול. מה לעשות? שימו לב, אחים ואחיות יקרים, עם ישראל, עד שלא עשה מעשה, הקדוש ברוך הוא לא פתח בנס. מה תצעק אליי? דבר אל העם, ויסעו, כנסו לים, תתחילו ללכת, תעשו מעשה, תעשו, תראו רצון, תביעו אמונה בבורא עולם שעשה לכם כל כך הרבה ניסים ונפלאות. והנה הם מתחילים לחצות את הים, והים נבקע. אחים ואחיות יקרים, כפי שאמרנו בהתחלה, גדול הסוף מההתחלה, גדולה הגאולה האחרונה ומהגאולה הראשונה. אנחנו עומדים במצב שבו יש חיידק, מוטציה, שמשמיד והורג מיליונים בעולם וגורם לתחלואה של עשרות מיליונים בכל העולם. הקדוש ברוך הוא, מה מבקש מאיתנו, אחים ואחיות יקרים? מה רוצה בורא עולם? אמונה חזקה, חזקה, רק בו. לא באף יציר כפיים אחר, לא בשר ולא בחק, לא ברופא ולא בפרופסור, לא בתרופה ולא במאומה. כי אם להידבק בקדוש ברוך הוא ולראה אותו ולאהבה אותו כל הימים, כך כתוב, כל הימים. דעו לכם, אחים ואחיות יקרים, שהתקופה הזו עומדת להסתיים, שכפי שהיא נקראת תקופת הקורונה, אנחנו נסגור בעזרת השם בקרוב את השנתיים הרעות הללו, ואז יגיע הניסיון מר מלענה, ניסיון לא פשוט לעם ישראל, חזק יותר, ניסיון בהישרדות אישית, אינדיבידואלית, של כל אחד ואחת מאיתנו, וזה הניסיון באמונה האישי והפרטי, לא ניסיון משפחתי ולא ניסיון קיבוצי ולא ניסיון קהילתי.
יסגרו בת כנסת, לא יסגרו בת כנסת, איפה נתפלל, לא איפה נתפלל. ניסיון אישי של כל אחד ואחד מאיתנו. יגרו לנו בכיסים, יאיימו בפיתורים, יגרו לנו בילדים, יאיימו לנו באקציות. נפריד את זה מזה. מי שעשה חיסונים, נפריד אותו מזה. מי שלא עשה חיסונים, ילך לכאן. דעו לכם עם ישראל, הקדושים והטהורים, שהכל עצת היצר. מנסה אותנו בניסיונות, כפי שנתנסה אברהם אבינו עליו השלום, בפרשה של העקדה. הניסיון העשירי והקשה מכל, לאבד את אב האומה, את יצחק. ללכת לעקוד ולשחוט, לעלות אותו על גבי המזבח, ומסר עצמו, נפשו ומעודו, גם אברהם וגם יצחק. אחים ואחיות יקרים, אל תאבדו השתנות, אל תיפלו באמונה, חזקו ואמצו לבבכם. איש לאחיו יומה חזק, כולנו כאן שרשרת אחת מאוחדת וחזקה. אין לשבור ואין לייאש, אין ייאוש בעולם כלל. להרים עיניים לבורא, נדבק בתורתו. תורת אמת נתן לנו, וללכת בתמימות, באמונה, ורק כך נגאל וננצל מכל הגזרות וכל המחלות, לא עלינו ולא על עם ישראל, המתרגשות ובאות לעולם. חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים לאדוני.